יודעת, הרבה אנשים אומרים, מה, איך היא לא קמה, איך היא לא עזבה, איך היא לא החזירה, איך היא לא... אתה לא באמת יכול לשפוט. הייתי במערכת יחסים לא אלימה פיזית, אבל הנפש, הייתה כל כך לדכא את הנפש. אני יודעת כמה נשים שנרצחות כל שנה, בעיקר הקורונה הזו שקולט משפחות שלמות בין ארבע קירות, מצב לחץ נוראי שמוציא את השדים. זה לא רק הקפה שאת יכולה לקבל, שפה את יודעת, זה ברור לך, אוקיי, זה כאב לי, אבל יש כאב שהוא הרבה יותר ערמומי. זאת אומרת, זה מתחיל בקנאה חמודה, באובססיביות חמודה, וזה הולך ומדרדר. אפשר לזהות את זה כבר בהתנהגויות של מה את לובשת, כי הוא רוצה לשלוט באיך את, איך את תראי, איך את תרגישי, שזה שלו. הוא אמר שהולכים לפה, אז אומרים, הולכים לפה. הוא אמר, קמים עכשיו הביתה, אז קמים עכשיו הביתה. תמיד זה נתפס לי כאלימות. זה קרה לי, זה עלול חס וחלילה לקרות לכל אחת. וכל מקרה כזה יכול לפעמים... התמונה של אותה אישה להיכנס ככה לראש ולא לצאת ימים שלמים. רובן מפחדות לקום ולעשות את הצעד הזה, הן מבחינה כלכלית והן מבחינה זו שהם יצטרכו לגדל את הילדים לבד, ואני מצד אחד גם יכולה להבין, את יודעת, גם אני נמצאת היום במקום של אמא יחידנית, שאני מגדלת את הילדה שלי מגיל 3 שבועות לבד, זה לא דבר פשוט, זה דבר מאוד קשה. נזכרתי פתאום שצפיתי בסרט על נטלי מלך זריחה לברכה, איך שכל אישה שחוותה את זה, צופה, ואז אומרת, אוקיי, אז גם זה היה אצלי, וגם זה היה אצלי, וגם זה היה אצלי. ברגע שמדברים, ואת שומעת את זה פתאום, את אומרת, וואי, מדברים עליי, זאת אני. מה, אני? ככה הוא אמר לי שאני לא טובה, ואני לא יפה, ואני לא מוכשרת, ושאת מעלה את זה או על הכתב, ואני כתבתי המון. זה מאוד עוזר להתמודד, לא לשמור את זה בבטן, ולא להישאר במערכת יחסים, לא רק אלימה, מערכת יחסים שמקטינה, שלא מעריכה, שמגמדת, שמשפילה אותך. את יכולה להיות אישה חזקה ודעתנית, אבל רגישה ושברירית בוז. אני חושבת שדווקא בגלל הכישרון של מיכל ושל נשים אחרות, הכישרון שלהן, היופי שלהן, החוכמה שלהן, ההצלחה שלהן, דווקא זה איים על הגברים שהיו איתן ורצחו אותן. בי זה עשה, אני יכולה להגיד לך מה זה עשה בי. עשה אותי מאוד קשוחה. עשה אותי, המנטרה שלי בחיים, אני זוכרת שאף בן, אני לא אמשיך, אבל אף בן 1,000, אני אחליף את זה לזה, לא יגבה לי כמה, למה ואיך. אני מרגישה שלא משנה באיזה גיל ולא משנה מי אני ובת כמה אני, חשוב להעביר את המסר הזה. שגם גברים ששומעים את הדברים האלה ואת העדויות האלה, יכולים גם להבין איזה התנהגויות שלהם לפעמים עלולות להיות מסוכנות. האלימות מתחילה בפה, במחשבה, וזה תפיסתי. כלומר, ברגע שנבין במוח שלנו מה אסור ומה מותר, מה אלים ומה לא אלים, אז זה שרשרת מהמוח, מהתפיסה, אל השיח וכמובן אל הידיים. אני חושבת שהייתי אומרת לעצמי, אם הוא מפעיל כלפייך אלימות רגשית, מילולית, כלכלית, זה עלול גם להגיע לאלימות פיזית. אני חושבת שכל אישה צריכה לשים לב לדברים האלה ולראות אם הדברים האלה קורים בבית שלה, ואם קורים בבית שלה דברים כאלה, אז כן, לקום ולגשת, להגיש תלונה במשטרה וכן לעשות את זה וכן להילחם על זה שאת צריכה לחיות את החיים שלך בלי פחד.